פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום הגענו להזכרה של האימא, של הסבתא, של האחות, שהמשפחה ארגנה לכבודה גם סעודה, גם תפילות וגם כמובן שיעור תורה שאומר את התורה שאין דבר ואין מעלה יותר גדולה מזאתי שעושים המשפחה, הנכדים, הבנים, הבנות, כולם דואגים לנשמה ואני אגיד את זה בכמה שיעורים שיהיה אפשר שהולכים ומנקים קבר, אף על פי שזה דבר שמוסרי מאוד, שהולכים ושמים זר, אף על פי שזה דבר יפה מאוד, זה לא מועיל לנשמה כמו שעושים שיעור תורה, שיעור תורה שמועיל פי כמה וכמה, וגם הראשית חוכמה העריך בזה מאוד רבי אליהו דוידש, שבן אדם עושה שיעור תורה לעילוי נשמת, שידע, אומר את זה החפץ חיים, קודם כל זה לעילוי נשמתו, שזה הדבר הכי גדול שיש. שבן אדם מזכה את הרבים, הוא קודם כל מזכה את עצמו, לפני שהוא מזכה גם אנשים אחרים, אלא הוא גורם הרבה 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 טובה לעצמו בזה שהוא עושה שיעור תורה. בין בנו של קל וחומר שהוא עושה את זה לבן אדם, שלא יכול לעשות לעצמו כמו הסבתא, כמו האמא פה, שיהיה כל השיעור תורה וכל הדברי תורה שנגיד היום, יהיה לעילוי נשמת תז'ה טובה תקה, זיכרונה לברכה. רוח השם תניחנה בגן עדן. ותהיה נשמתה צורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, מצאתי היום לנכון לדבר על נושא חשוב מאוד, ו... אני רוצה שתיקחו את הדברים שאני אומר, חד ושלום, אני לא, ואני אומר את זה כמעט בכל השיעורים, אני לא מכוון חד ושלום לפגוע באף אחד, אני לא מכוון לבוא ולהגיד את הדברים שלא יתיישבו על הלב בצורה שהיא לא יפה, אלא אני בא להגיד את הדברים בצורה כזאת שאנשים ידעו שמשיעור תורה חייב להתחזק ממנו. אם יצאת כמו שנכנסת, זו בעיה. כי שיעור תורה, כשמו כן, הוא שיעור. באתי ללמוד משהו שלא ידעתי אותו. באתי ללמוד משהו שאני רוצה לבוא ולהתחזק ממנו. אני רוצה לדבר על איזה נושא מסוים, אף על פי שיש הרבה הרבה מעלות גדולות ביהדות, כגון שבת, תפילין, שמירת הברית, שיש לי גם כמה שיעורים על זה. אבל עם כל זה, ואני חושב שזה לעניות דעתי הדלה, יש דבר ביהדות שהוא דבר נצרך והרבה הרבה יותר גדול, מאפילו בן אדם שיש לו את זה או אין לו את זה, אבל את זה חייב להיות לו. אומרת התורה, אומרת זה הגאון מווילנה בספר שלו אבן שלמה, שהמידות של הבן אדם חשובות הרבה הרבה יותר מהכל. כי אפילו תלמיד חכם, ככה אומרת הגמרא, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה בשוק טובה ממנו. נבלה בשוק, חס ושלום, זה חתול שמת, יותר טוב מהתלמיד חכם הזה. למה? כי תורה חייבת לבוא ביחד, עם מידות. תורה שאין עם המידות, זה השם ירחם, זה יכול להיות בן אדם הרסני ביותר. אז אומרת התורה שיש כמה וכמה וכמה אנשים שראוי מאוד לשבח אותם וראוי מאוד לגנות אותם. הגמרא אומרת את זה, שבן אדם חייב לשמור על המידות שלו. ובאתי היום לדבר על שני מידות שהן עוקבות אחרי השנייה, אחת אחרי השנייה בספר אורחות צדיקים. זה מידה שאומרת עליה הגמרא שחייבת להיות ביהדות. מישהו יהודי זה חייב שיהיה בו את זה. ואני אגיד לכם את האמת מהלב שלי, מהמקום שלי, שאני חשבתי, לעניות דעתי, עוד פעם אני אגיד את זה, שהקורונה דאז, הסבב הראשון, הסבב השני, ישנה במעט את האנשים, ישנה במעט את הדרך שלהם, את המחשבה שלהם, אולי קצת יכניס במידה של רחמים, אולי, סליחה? זה שינה. ואז שאנחנו ראינו שחד ושלום שהדברים לא כך השתנו, אלא יצא לנו הרבה לדבר על זה, שאולי אפילו אנשים יהיו יותר רעים באיזה כמה מהמקומות, בא שביעי לעשירי, הארור, היום והנורא, וחשבנו שפה גם אנשים התחילו להשתנות. וחשבנו שאנשים יקבלו על עצמם, אחרי שראינו את כל הזוועות,
אחרי שראינו את כל, את כל הסרטונים שנשלחו, אני לא ראיתי הכל כי לא יכולתי, הנפש שלי מאוד עדינה, אבל מה שסיפרו לי ומה שאמרו לי זה דברים שלא חשבתי אי פעם שאני אשמע אותם. ואני אומר לכם את זה שהדבר הזה שאני חשבתי על זה לפני איזה יומיים ואמרתי לעצמי, אנחנו הולכים להביא ילדים לעולם הזה, לאותו עולם שאנחנו חיים בו עכשיו. שאלה זה, לאיזה עולם אנחנו הולכים להביא אותם? זה רק הקדמה לשיעור תורה שהכנתי אותו היום, שתבינו שהולכים להביא ילדים לעולם, לאיזה עולם אתה מביא אותם? לעולם שאתה תראה להם, לעולם שאתה תחנך אותם, לעולם שאתה אולי תרצה לבנות ביחד עם אשתך, או חז ושלום, יש הרבה ככה שאני שמעתי את זה אתמול, שזה נקרא הורות משותפת. מה זה הורות? הורות שהיא משותפת, שחז ושלום עושים ילדים, וכל אחד חי בבית שלו, כאילו הגבר חי פה, זה לא גירושים, יוסי, זה לא גירושים. זה הורות משותפת. זה אני חושב שזה דברים שלא שמענו אותם אף פעם, אבל אני אגיד לכם, ובזה אני אפתח את השיעור שלי, בגמרא מאוד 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 ידועה, ושוב פעם אני אגיד את זה, אני בא לדבר על הדברים שבעצם אני שומע ביום יום שלי, על השיחות שאני מקבל אותם ואני מקבל לא מעט שיחות, על דברים שאני חושב שגבר ואישה צריך שיהיה בהם אותם, והגמרא אומרת את זה ככה. הגמרא מסכת יבמות דף עין תת אומרת, בשלושה סימנים יש באומה זו, הרחמנים והביישנים וגומלי חסדים. אומרת הגמרא, תדע לך, האומה הזאת, עם ישראל, יש בה שלושה דברים. הם גם רחמנים, הם גם ביישנים והם גם גומלי חסדים. עשיתי לפחות שלושה שיעורים על מידת הרחמים. לפחות, אפילו אולי יותר, אני כבר לא זוכר. אבל שיעורים גם על אכזריות אנחנו דיברנו. אבל היום באתי לדבר על מידת הביישנות. כמה חשוב שיהיה ניכר על האדם שהוא ביישן. ותכף תראו מה ההפך מהמידה של הביישנות ואיזה רעה הבן אדם גורם לעצמו. אומרת הגמרא במסכת סוטה דף ממתת, בעקבות משיכה שיגיע המשיח, לפני שהוא יגיע, בעקבות משיכה, בעקבות שלו, לפני שהוא מגיע, חוצפה יסגה. יהיה רמה כזאת גבוהה של חוצפה שלא ראית אותה. יהיה רמה כזאת של, שאנשים מתחצפים אחד לשני, אין ברחוב, אין ברמזור, אין אמא לאמא שלה, אין, אני תכף אספר לכם למה אמרתי את זה עכשיו, אבל אין בת לאמא, אין בן לאביו, כולם מתחטפים אחד לשני. ואני רוצה להגיד לכם משהו, שאני חקרתי את הנושא הזה של החוצפה יסגה, ראיתי ולמדתי שכבר מרבותינו הראשונים, הרב אבולעפיה, זה השם שלו, הוא לפני 800 שנה היה קיים, והוא אמר שיש בדור שלו כזאת חוצפה, שהוא לא מבין איך עד עכשיו לא הגיע המשיח בדור שלו. וזה היה לפני 800 שנה. תחשבו איזה, אם הוא היה בדור הזה היום, הוא היה אומר, הוא היה מתאבד אם הוא היה שומע איזה חוצפה יש היום. אומרת התורה, אומר ארוחות צדיקים, השכל הוא הבושה. והבושה הוא השכל. למה? כתוב, ויהיו שניהם מרומים, האדם ואשתו, ולא התבוששו. אומרת התורה, שלפני חטא האדם הראשון, שניהם היו מרומים, ולא התביישו אחד מן השני. שבן אדם אין לו שכל, אין לו גם בושה. כי לפני החטא, לא היה להם דעת. כי מיד אחרי זה כתוב, וידע אדם את חווה אשתו. מה נכנס בו? דעת. ואז מה הם גילו? ששניהם מה? שניהם מרומים. ולאחר מכן, ותפקחנה עיני שניהם. למה אני אומר לכם את ההקדמה לשיעור הזה? שתדעו לכם את זה. שאומר ארוחות צדיקים, שתדע לך, אם ראית אדם שהוא לא ביישן, אם ראית אישה שהיא לא ביישנית, שהיא חוצפנית, שהיא דעתנית, תדע לך גם אין לה שכל. כי אם היה לה שכל, היא הייתה גם ביישנית. אבל אישה שהיא אומרת כל מה שהיא רוצה, וכל מה שהיא רוצה זה בפה שלה, תדע לך, אם אין לה בושה, אין לה גם שכל. זה לא אני אומר את זה, חד ושלום שאף אחד בו לא ייפגע, זה אומר את זה, אורחות צדיקים. אותו דבר גם גבר. אם ראית גבר שהוא, ותכף אנחנו נעסוק גם בעניין של הגברים, אורי, אל תחייך ככה, כן? תכף אנחנו נעסוק בעניין של הגברים,
אז גם תכף אנחנו ניכנס לזה, אם ראית גבר שהוא לא ביישן, תכף גם תבין לאיזה מחוזות הוא יכול להגיע. אומרת התורה, בושה ניכרת על פניו של האדם, כי יש לאדם בושה, יש לו גם כבוד לבני אדם. מתי נעלם הכבוד? מתי שנעלם הבושה. שאין כבוד, אין גם בושה. כי בושה וכבוד מגיע ביחד. אם ראית בן אדם שאין לו בושה, אומר אורחות צדיקים, תדע לך שגם אין לו כבוד. יש אנשים ששמעתי אותם אומרים, לא מעט, לא פעם, לא פעמיים, לא שלוש, הרב, אני בעסקים, סליחה על המילה, אני בעסקים נאצי. אני בעסקים לא רואה בעיניים. אני בעסקים, זה אצלי דוח. מה שצריך, צריך, בלי רחמים. כאילו אומר את זה, כאילו בעסקים, הקדוש ברוך הוא לא קיים. בעסקים הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. בעסקים הוא דורס, הוא הולך, הוא חותך. למה? כי זהו, הוא בעסקים. למה הוא ככה? כי אין לו בושה. בן אדם שאין לו בושה, ככה הוא מתנהג. הוא מתנהג בעזות, ותכף תראו למה. אומרת המשנה, כל מי שיש בידו שלושה דברים הללו, מתלמידיו של אברהם אבינו. עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה. איזה מתלמידיו של אברהם אבינו. שימו לב, כל פעם שמדברים על עם ישראל, מדברים נמוך, בשקט. ככה העם שלנו היה כל השנים. העם הזה, במרכאות, אוכל אותה, בגלל שהוא לא עז פנים. כי כתוב בספר דברים, שמי הם עזי פנים? הגויים. אשלח עליך גוי עז פנים. מה הדבר הזה שנקרא עז פנים? תכף תראו מה השיעור הזה ולאן הוא הולך. אני אגיד לכם למה אני אומר את זה. כי כל יום אני שומע אנשים אומרים, בוא נה אחי, אתה ראית מה הוא עשה? הוא לא מתבייש. בוא נה אחי, שמעת? הוא לא מתבייש. בטח שהוא לא מתבייש. בטח שהוא לא מתבייש. אני אגיד לכם, אני שומע הרבה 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 זוגות שמתווכחים. בעלי, איך הוא כל הזמן מבייש אותי? אשתי כל הזמן מביישת אותי. כל הזמן אומרת, אתם לא יודעים, ואני מבטיח לכם שאחרי השיעור הזה, אתם לא יודעים מה זה המידה הזאת שנקראת מידת הבושה, ולמה היא כזאת היא חשובה. ואחרי השיעור הזה, אני מקווה שלפחות אני אבין את זה, וגם אתם. אתם מכירים את אותם האנשים האלה, ככה אומר אורחות צדיקים, זה במילים שלנו, אתם מכירים אותם האנשים האלה, שהם עושים טעות, והם כועסים עליך? תראה מה בגללך עשיתי, הוא אומר לך. תראה מה בגללך עשיתי. תראה מה עשיתי, תראה מה זה, שברתי צלחת בגללך, אם בנקת הזה, ואם מדברת עם בעלי, בעלי יושב בסלון בכלל, הוא רואה כדורגל, פתאום, בום, כל הפורצלן על הרצפה, ראית מה עשית? אני לא עשיתי שום דבר, זה בגללך שברתי צלחת, למה? למה ככה לעשות? בואו תקשיבו, אומר שמישהו אז פנים, חס ושלום, הוא מאשים אנשים אחרים בעבירות שלו. אתה יודע למה חס ושלום? אתה יודע למה אני בגעתי בו? בגללו. מגיע לו. זה הוא ככה, והוא כזה. אתה יודע למה עשיתי לו את זה? כי זה מגיע לו. אומר אורחות צדיקים, תדע לך, עזות פנים. זה בלי בושה. היום בבוקר, תקשיבו טוב, היום בבוקר, אנחנו עם הילדים, באים לאוטו, מישהו חוסם אותי. עכשיו הוא מוריד סחורה, השתבח שמו לעד, ומוריד סחורה, ומוריד סחורה. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, פלוני, תגיד, אתה יכול, סליחה שאני, אני צריך לצאת פשוט, הילדה יש פסח היום בבית ספר, אנחנו תכף צריכים להיות שם. אתה יכול לגלל להזיז את ה... זה האוטו שלך, הוא אומר לי? אמרתי לו, כן, זה האוטו שלי. פשיפו, אתה מפריע לי. אני מפריע לך. אני מפריע לך, אתה חוסם אותי. אתה חוסם אותי. אני אגיד לכם משהו עכשיו, תיקחו את זה איתכם לכל החיים. אתם יודעים מה זה בן אדם גדול שיודע להודות בטעויות שלו? זה ניכרת עליו מידת הבושה. מישהו בן אדם גדול, מנהיג גדול, יודע להודות בטעויות שלו. אבל מישהו מאשים אנשים אחרים בטעויות שלו, תדע לך, הוא עז פנים. הוא בן אדם שיש לו עזות פנים. בן אדם גדול ניכר בזה שהוא מודה בטעות שלו. אני טעיתי, אתה צודק. זה אדם ענק. אבל בן אדם שלא יודע להודות בטעויות שלו, לא משנה אם זה גבר, לא משנה אם זה אישה, לא משנה שום דבר.
לפני כמה זמן הלכתי לשלם את הטסט, זה היה בדואר. היה שם איזה מישהו, עמד, פתאום איזה מישהו, אורי, 40 אנשים בתור. יש לי רק פה לשלם את הזה, נכנס, טוב, מה אתם צועקים? מתחיל לריב עם כולם. אומר ארוחות צדיקים, תדע לך, מי שהוא אס פנים, לא יפסיקו המחלוקות סביבו. כל החיים, יהיה רק מחלוקות וריבים סביבו. למה? הוא מושך עליו אש. אבל הוא אדם שהוא שפל רוח, כמו שלמדנו מקודם, שהוא שפל רוח, הנפש שלו נמוכה. בן אדם שמדבר בשקט עם אנשים, בנועם. הנה, איגרת הרמב״ם, מה אומר שם? שבן אדם שאתה תחשוב שהוא יותר גדול ממך. מה זה? מידת ענווה. בן אדם שיש לו מידת הבושה, אומר ארוחות צדיקים, זה פתח לרכישת כל המידות הטובות. כי זה מה שבסוף זוכרים מהבן אדם, את המידות שהיה לו. אבל מישהו אז פנים, אומר את המשנה, אז פנים לגיהנום. למה? ובושת פנים לגן עדן. מישהו בן אדם ביישן, שהוא לא אז, שהוא לא מתחצף, שהוא לא חוצפן, אתם יודעים מה זה הזה פנים? הם חושבים שמגיע להם הכל. הכל מהכל, בכל מכל כל. אתה חייב לי, אומר לך. אני חייב לך, אני לא חייב לך כלום. אתה חייב, מתחיל לריב איתך. לא משנה אם זה בן זוג, לא משנה אם זה בן אחים. תכף אני גם אספר לכם על כל מיני דברים שאני שמעתי אותם. אבל אני אומר לכם את זה פה, שתדעו לכם את זה. המידה הזאת של הבושה חייבת להיות על הבן אדם. זה ניכר בפניו. אם הוא בן אדם ביישן, אם היא ביישנית, כן או לא. שתדעו לכם את זה. כל הדברים הקשים שיכולים לבוא על האדם, זה רק בגלל המידות המקולקלות שלו. מי גרם לו שיהיה לו את כל הדברים האלה? הוא בעצמו. האשמת אחרים, אתה אז פנים. האשמת אחרים, הבנת שאתה לא בכיוון בכלל. כי כל הדברים שקורה לי, זה אני עשיתי את זה לעצמי. אם אתה מאשים אחרים בטעויות שלך, אין בך את מידת הבושה. ככה אומר ארוחות צדיקים. לפעמים אחרי שיעורים, ואני מזכיר את זה בלא מעט שיעורים שלי, יש הרבה נשים שבאות אליי, אומרות לי, רבנו, הכל חסום לי, אין לי מזל, אין לי זיווג, אין לי כלום, אני מרגישה שהכל שחור לי, שהכל רע לי, שאף אחד לא, כולם מזלזלים בי, אף אחד לא רוצה אותי. אתם יודעים מה הדבר הראשון שאני שואל אותה? תגידי, את מדברת איתי על הדברים האלה. את מכבדת את עצמך? את רוצה שכולם ייתנו לך כבוד וייתנו לך יחס, ואת את עצמך את מכבדת? היא אומרת לי, מה זאת אומרת? בלבוש שלך, בדיבור שלך, בהתנהגות שלך, במראה שלך, בהוויה של כל כולך. את מחפשת שאנשים יכבדו אותך? תכבדי את עצמך. בן אדם שלא מכבד את עצמו, שהוא לא יחשוב שאנשים אחרים יכבדו אותו. אמרתי את זה בלא מעט שיעורים שלי. אם אישה הייתה יודעת מה קורה בתוך ראש של גבר שהוא מסתכל עליה, שהיא במצב שהיא לא בצניעות, באיזה תמונה, אני אומר לכם מראש שהיא הייתה מתאבדת. היא הייתה מתאבדת, היא לא הייתה מאמינה שזה מה שהוא חושב עליה באמת. כי האישה היא כל כולה פנים, כל כולה היא אהבה, כל כולה היא כבודה בת מלך פנימה. היא חושבת על הרגש. גבר בדיוק הפוך. הוא הכל אצלו זה חיצוני. אפילו האיברים של האישה הם פנימיים, והאיברים של הגבר הם חיצוניים. הכל חיצוני אצלו. בגלל זה אני אומר להרבה נשים, אם את תצטנעי ותכבדי את עצמך, בוודאי שהגברים מבחוץ יכבדו אותך. למה? זה מראה על ביישנות. זה מראה על מידה של ביישנות. אבל שאישה הולכת בחוסר צניעות, זה מראה על מידת העזות. בוא נראה איזה בגד נועז. מה זה נועז? עזות. איך את לא מתביישת לצאת ככה? את רוצה שיכבדו אותך, נכון? תכבדי את עצמך. זאת היהדות שלנו. זאת התורה שלנו. אומר המדרש, אתם יודעים איפה פעם היו אבותינו הקדומים. לא היה אינסטגרם, טיק טוק, לא היה את הדברים האלה. איפה הם מחפשים את האנשים שלהם? איפה?
בשדות, איפה עוד? חכה רגע. בשדות, איפה עוד? בשידוכים. איפה גבר היה הולך לחפש את האישה שלו? בוא נגיד את זה הפוך. איפה כולם מצאו את הנשים שלהם? לא? איפה, לירון? בבאר. יפה מאוד. שמעתם מה הוא אמר? יעקב אבינו, משה רבנו, כולם, כולם, כולם מצאו את הנשים שלהם בבאר. שואל המדרש, ולמה זה הבאר? מה יש בבאר? יש שם מים, אין שם כלום. עכשיו, זה לא הבאר שאנחנו חושבים היום. באר זה חור באדמה שהיו לוקחים דלי. אומר המדרש, אתה יודע למה דווקא בבאר? כי בבאר היית רואה איך האישה מתכופפת. היית רואה את הצניעות שלה. בבאר זה מידה של צניעות. היום בר מינן זה בדיוק הפוך. בבר. הולכים למצוא אישה בבר. זה בדיוק הפוך מזה. שם אתה תראה הפך הצניעות. שם אתה תראה, שם לא הולכים בכלל. שם לא הולכים בכלל. זה לא מקום. אבל המידה הזאת של הבושה הייתה ניכרת אצל אבותינו בבאר דווקא. כי בבאר אתה רואה איך האישה יורדת בלי שהיא לא מתכופפת בצורה של, של, של עזות. היא מתכופפת על הברכיים, בלי שיראו את האיברים שלה, בלי להבליט את האיברים שלה. שיעקב אבינו ראה את רחל אמנו, הוא בכה. הוא בכה דמעות. והנה רחל באה עם הצון, כתוב. מה זה עם הצון? כולם הסתירו אותה. כולם הסתירו אותה. המלאכים שואלים את אברהם אבינו. אברהם, תגיד לי, היה שרה אשתך, איפה היא? איפה שרה אשתך? איפה היא? הנה היא באוהל. למה היא לא פה איתנו, היא מגישה לנו? איפה? למה היא לא מגישה לנו? מה פתאום? אשתי צנועה, מה פתאום? תקשיבו טוב איזה מעשה. סיפר לי איזה חבר לפני שנתיים. תקשיבו טוב למעשה הזה. אישה נשואה. בא החבר לבית של החבר שלו, בא אליו לאיזה כוס קפה וזה. האישה, חוץ מגבותכם, הלכה בחוסר צניעות בבית. כאן בבית שלה היא מרגישה חופשייה, אבל היא לא יודעת שהיא מגיעה. כבר הגיע החבר. לכי תתלבשי, לכי תעשי משהו, תגישי להם ותלכי. לא, אישה, זה לא מכבודה שהיא תישב שם, אמא. זה לא מהכבוד של האישה. זה לא מכבודה. זה לא דואגים לה, אתם מדירים נשים. הפוך בדיוק. אנחנו מכבדים נשים. ואישה לא צריכה לשבת במקום כזה של החברים ביחד עם הבעל. כי תראו מה זה הוליד עכשיו. האישה הסתובבה בחוסר צניעות. התכופפה להביא משהו מהמזנון. הבעל קלט את חבר שלו, מסתכל על אשתו, ודפק לו סתירה. אמר לו, אתה לא מתבייש, אתה מסתכל על אשתי? אתה ראית איך אשתך הולכת? איך אתה רוצה? אתה מעמיד גבר בניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. אתם יודעים שמגיע אורח הביתה. יש בזה גם הלכות. אתם יודעים, מגיע אורח הביתה. אישה מצטנעת לפחות במינימום. למה? שלא יהיו מצבים לא נעימים. כי כל כבודה של האישה זה בת מלך פנימה. אתם יודעים, אני שאלתי לא מעט, בוא נגיד, עשרות של נשים לפחות את השאלה הזאת. אמרתי לה, חוץ מכבודך, את הולכת לים? לים שהוא מעורב וזה? היא אומרת לי, כן, מה, למש בעין זה? אמרתי לה, לא, ממש לא. אני אשאל אותך שאלה. את נשואה, נכון? כן. אם, אני שואל את זה רק פעם אחת, אם את עושה לבעלך עכשיו איזה יום הולדת בבית, בסדר? יום הולדת בבית. ובאים רק משפחה קרובה, 70 אנשים. את תצאי כמו שאת הולכת לים? מה פתאום, הרב, השתגעת? מה זה, מה קרה? כאילו, למה לא? אומרת לי, מה, משפחה? אני אומר לה, משפחה, מה קרה? 70 אנשים כולה. אומרת לי, לא, מה פתאום, מה, זה לא צנוע. כאילו, תשמעי מה הפה שלך אומר. 5,000 איש חולי נפש בים, זה כן, שירו אותך ככה. אבל אנשים משפחה קרובה, לא. איפה הבושה נעלמה לנו? איפה הבושה, הביישנות הזאת? במיוחד בעדה שלכם הקדושה, העדה האתיופית. איזה אנשים, איזה קודש, איזה ענווה, איזה פשיטות, איזה יראת שמיים, אנשים שבאו לפה. איזה כבוד, איזה... ואני אומר לכם, לא רק אתם, כולנו התקלקלנו. כל מי שבא מהגלות ועלה לארץ ישראל, התקלקל.
אני אמרתי את זה אצלכם, אני חושב, איפה שבשיבה שהייתי, שאימא שלכם, סבתא שלכם, היו הולכים עם שכבות על בגדים, על בגדים, על בגדים, על בגדים, רק כשאחד ושלום מישהו לא ייפול בחוסר צניעות. אישה הייתה מוכנה, ככה אומרים, שבשואה אנשים מוכנות להישרף, אני לא מורידה את הכיסוי ראש. תראו לי בראש, אני לא מורידה את הכיסוי ראש. לא עושה את הדברים האלה. למה אני מדבר על הדברים האלה כל שיעור כמעט? את רוצה שגבר יכבד אותך. את רוצה שגבר יסתכל עליך בצורה של אהבה. תכבדי את עצמך. תכבדי את עצמך. כי בזה שאת חושבת שהוא עושה לך לייקים ותגובות וחיים שלי, הוא לא אוהב אותך, הוא אוהב את הגוף שלך. בגלל זה הוא עושה את זה. הוא לא עושה בשביל כל מיני דברים אחרים. חייבים להתחזק במידה הזאת שנקראת מידת הבושה. כי זה מה שמאפיין את העם היהודי לאורך כל השנים. מידת הענווה, בטח, זה הכל זה מתחבר ביחד. אבל מי שאין לו בושה, אין לו כלום. כי הוא אס פנים, ומי שהוא אס פנים, אין לו שום דבר. זה מתכונת רעה לכל העבירות. ואומר אורחות צדיקים, שמי שהוא אס פנים, עושה עבירות חבילות חבילות, וחושב עצמו צדיק. שמעת? מי שהוא אס פנים, עושה עבירות חבילות חבילות, וחושב שהוא צדיק. ככה אומר אורחות צדיקים. אתם יודעים היום שאנשים מתנהגים, שיש הרבה אנשים שמתנהגים בכפיות טובה, שיש הרבה אנשים שמתנהגים בחוסר בושה, בזלזול, אחד כלפי השני. עכשיו, אם בן אדם מתנהג למישהו אחר בזלזול ובכפיות טובה, והבן אדם, זה שעזר לו ונתן לו והביא לו, אתם יודעים איך זה משפיע עליו, על הבן אדם הזה? הוא חושב כבר פעמיים על הבן אדם הבא, שמגיע לו שיעזרו לו, שמגיע לו שיתנו לו. הוא לא רוצה לתת לאף אחד יותר. תשימו לב איזה נזק בלתי הפיך, נזק בלתי הפיך בן אדם גורם שהוא מתנהג בחוסר בושה. אני אומר לכם, קהל קדוש, שיש לי במשפחה שלי הקרובה מישהי שהיא לא שומרת תורה ומצוות, אבל היא שומעת את השיעורים, היא מתחזקת מאוד. אומרת לי, הרב, אני רוצה לספר לך משהו. אני לא יודעת איך תקבל את זה, אבל מזל שאני שומעת את השיעורים שלכם. תלה, למה? אומרת לי, באוטובוס, אחרי שאנחנו חוזרים מהבית ספר, אז יש כל מיני אנשים שהם מבוגרים, הם עולים לאוטובוס, עכשיו האוטובוס הוא מלא, אני מביאה להם לשבת, במקום שהילדים יגידו לי, חברים, כל הכבוד, הם צוחקים עליי, מה את קמה בשבילו? למה את צריכה לקום? מה את קמה בשבילו? הם בכלל לא מבינים את הערך של זה שקמתי בפני אדם מבוגר. תראו לאיזה מצב הגענו, בן אדם קם, עושה מצווה, רוצה לקיים מצווה, מה אנשים צוחקים עליו? פני זקנים ילבינו. יהיה דור שאומרת הגמרא שאנשים פני זקנים ילבינו. לפחות עד הדור שלי זה היה קיים. שהיית רואה איזו אישה שהיא מבוגרת, צריכה לעלות למעלה, קצת עזרה, קצת ישר היו עוזרים לה. ישר היו עוזרים לה, צריכה לעבור את הכביש, מעבירים אותה. אני לא רוצה להגיד לכם, היום הראש שלהם תקוע בתוך הטלפון גם ברחוב. נתקעים בעמודים, לא רואים אף אחד, רואים רק את הטלפון, לא רואים שום דבר אחר. אתם יודעים, אני שמח שהקהל פה הוא קהל מאוד צעיר, מאוד. כי לפחות יהיה לכם צ'אנס לתקן את מה שאנחנו אולי לא עשינו טוב עם הילדים שלכם. לשים אותם במקומות שמלמדים מה זה בושה, מה זה כבוד, מה זה יראת שמיים, מה זה ילדים טובים. היום עושים חתונה, החתונה כמו מסיבת טבע. הקלה, הבעל עכשיו אמר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו. מה זה מקודשת? רש"י אומר, מובדלת. בך בחרתי מכל אנשים להיות לי לאישה. זה אישה שהיא מקודשת. אחרי 10 דקות, כל החברים שלך מרימים אותה לכתפיים. 10 דקות עבר, 10 דקות, כל החברים על הכתפיים. אין בושה יותר, נגמרה הבושה. אין בושה יותר, אין בושה. קלה כשמה כן היא, כליל היופי צריכה להיות.
והיא מחליפה ארבע שמלות ב-20-30 אלף שקל. אני אומר לכם את זה, שאני רואה ילד שיש לו בושה היום, אני מתרגש מזה. שאני רואה ילד שיש לו כבוד וענווה, אני מתרגש מזה. כי זה לא דבר שהוא מובן מאליו, לפחות בדור הזה עכשיו, זה לא מובן מאליו שאתה רואה את הדברים האלה. זה לא מובן מאליו. אתה רואה את החד ושלום, את החוצפה שיש לאנשים בעיניים היום, את העזות, ואומר אורחות צדיקים שכל העזות הזאת היא באה מהיעדר התורה. כשאין תורה אין כלום, יש עזות פנים. לא מעין אותו שום דבר. אומר, בואו תקשיבו, מה אומרת הגמרא? הגמרא אומרת, פעם אחת היו זקנים יושבים, ועברו לפניהם שני תינוקות, זה שני ילדים. אחד גלוי ראש, בלי כיפה, ואחד שהוא מכוסה, עם כיפה. רבי אליעזר אומר, זה שהוא בלי כיפה, הוא ממזר. זאת אומרת, אמא שלו עשתה אותו עם מישהו שהוא לא אבא שלו. תקשיבו טוב. רבי יהושע אומר, מה פתאום? זה בן הנידה. מה זה בן הנידה? אמא שלו ואבא שלו עשו אותו חד ושלום בלי מקווה, בלי טהרת המשפחה. תקשיבו טוב. רבי עקיבא אומר, גם ממזר, גם בן הנידה. שניהם ביחד. אמרו לו, רבי אליעזר, אמרו לו, איך אתה יודע את זה? אמרו לו, בוא נלך לאמא שלו. הוא עמד ליד הרבנים, הוא צחקק שם ליד הרבנים, הוא היה אז פנים אל מול הרבנים. בגלל זה אומרת את זה הגמרא, שמי שאין לו כבוד לתורה, מי שאין לו כבוד לרבנים, זה מה שקורה בסוף. זה מה שאומרת התורה, הוא אז פנים. רבי עקיבא הלך לאמא שלו, אמר לה, תשבי לי. אומרת לו, מה הרב? תשבי לי שהילד שלך הוא לא ממזר. הוא לא הרב, אבל אסור לי שבת. תשבי לי, אני לוקח אותך איתי לעולם הבא. אם את אומרת לי את האמת, אני לוקח אותי איתי לעולם הבא, ואומרת הגמרא שרבי עקיבא ביטל את זה בלב. ככה אומרת הגמרא. אומרת לו, הרב, באותו יום שהתחתנתי, הייתי נידה. לא הייתי יכול להיות עם בעלי. אבל באותו יום הייתי עם שושביני, עם המלווה של בעלי. ויצא הילד הזה. אמרו לו חבריו, רבי עקיבא אשריך, שמישהו אז פנים, חס ושלום, חס ושלום, בן הנידה הוא. בן הנידה, ואמר להם רבי עקיבא, הוא גם ממזר, והוא גם בן הנידה. כי ניכרת בו מידת העזות פנים. אתם יודעים איזה דבר מסוכן זה? אנשים לא יודעים מה זה המידה הזאת של העזות פנים. בן אדם עושה עבירות כמו כלום וחושב שזה מים. ככה אומר אורחות צדיקים. אני קראתי לפני איזה, דווקא לא מזמן, איזה מאמר של כמה מהמחקרים של הפסיכולוגים. הם אומרים שיש מחלה אחת שמשתוללת ברחובות. אני לא אגיד לכם את זה בשם של המונח הרפואי שלה, אני אגיד לכם את זה בשם שאנחנו היום, אנחנו מדברים אותו. כולם פה אחד אמרו שיש מחלה חשוכת מרפא. קוראים למחלה הזאת מחלת הצומי. כולם רוצים היום תשומת לב. כולם מוכנים לעשות הכל היום בשביל תשומת לב. היא מוכנה אפילו, חס ושלום, להיות חצי עירומה, העיקר שיתנו לה תשומת לב. הוא מוכן לעשות הכל, אפילו לשקר ברשתות החברתיות שהוא קנה אוטו חדש, וזה לא האוטו שלו. העיקר שיהיה תשומת לב. אתם יודעים איפה זה בא הדבר הזה? שאין בושה. שאין בושה לאנשים זה הדבר הכי גרוע בעולם. אני אגיד לכם את זה אפילו בצורה אחרת שתבינו אותי יותר טוב. אתם יודעים איך התורה דאגה לכבוד של ההורים? התורה לא רק אמרה כבד את אביך ואת אמך זה בוודאי, אבל חוץ מזה יש עוד כמה דברים שהתורה כתבה אותם בשביל הכבוד של ההורים. אומרת התורה, ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. אסור לך לראות את אבא ואמא שהם במצב שהוא לא צנוע. אנחנו חושבים על מצב שהוא לא צנוע, הקיצוני, אפילו לא הקיצוני. נגיד לכם איך, שלא עלינו, האבא הולך בבית שהוא בלי חולצה אפילו. שאבא הולך בבית עם מכנסון כזה קצר ליד הילדים שלו. אני אומר לכם את זה מפה, וטוב שאני מוקלט. תזכרו מה שאמרתי לכם, הם בחיים לא יכבדו אותו.
הם אף פעם לא יכבדו אותו, ואם יכבדו אותו, הם לא יכבדו אותו על אמת. כי שאין כבוד, תקשיבו טוב, אין בושה. ושאתה לא גורם לילדים שלך לכבד אותך, או יותר גרוע מזה, שהאימא הולכת בחוסר צניעות בבית. אני לא מדבר על הדורות הקודמים. אני מדבר על הדור שלנו עכשיו. אם אתה רוצה שיכבדו אותך, תכבד את עצמך. שהתורה אמרה, ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אביך הוא, תדע לך, זה בן אדם שאתה חייב לרחוש לו כבוד. זה בן אדם שאתה חייב לתת לו כבוד. זה בן אדם שאתה חייב להסתכל עליו, אתה מסתכל, אומר ככה כלי יקר, כאילו מסתכל בקודשה ברכו. ושאתה הולך בחוסר צניעות כזאת בבית, או חס ושלום, אתה לוקח את הילדים שלך למקום לא צנוע, תדעו לכם, זה הפתח לכל הרעות היום. כי הילדים חושבים שאתה חבר שלהם. אז הם מתנהגים ועונים אליך ומדברים אליך כאילו אתה חבר שלהם. כאילו אתה חבר שלהם. אתה יודע מי השם בזה? אתה. כי אתה נתת להם יותר מדי פתיחות. נתת להם יותר מדי פתיחות. אתם יודעים איפה אני גיליתי את זה? אני אגלה לכם. יושב פה מישהו שהוא היה המפקד שלי פעם בצבא. אני הייתי המפקד שלו בדרגות, אבל הוא היה אומר לי תמיד מה לעשות. אני הייתי בזה, אבל הוא היה אומר לי מה לעשות. שירתנו יחד. אני אגלה לכם משהו, בחיל האוויר יש חדר אוכל של חוגרים, חדר אוכל אנשי קבע, חדר אוכל קצינים, חדר אוכל טייסים, חדר אוכל מבס. אף פעם לא הבנתי למה יש כל כך הרבה חדרי אוכל. תעשו את כולם בחדר אוכל אחד וציין את הסיפור הזה. אתם יודעים למה זה? שיש דיסטנס, יש כבוד. שיש הפרדה ודיסטנס, יש גם הרבה כבוד. אבל שאין דיסטנס, אין כבוד. שאין כבוד, גם אין בושה. ושאין בושה, אין גם שכל. הכל פרוץ. תדעו לכם את זה לכל החיים. זה לא משנה אם אנשים עם כיפה או בלי כיפה. רוב האנשים שעלו פה לארץ הם לא היו חרדים. הם היו הרוב, והרוב רובם הם היו מסורתיים. רוב רובם הגדול. כל המעלות הטובות נאמרו על מידת הבושה. בדיוק אין הפך בעזות. וכאשר אדם מתגבר במידה הזאת, הוא נבזה מאוד בפני בני אדם, ואפילו הוא בן אדם חכם. כמה פעמים ישבתם עם אנשים שהם חכמים מאוד? ופתאום הוא זורק איזה כללה מגעילה לאוויר. באותו רגע, מה קרה? נהפך לך כל המחשבה בראש עליו. תאר לך עכשיו שאתה יושב עם אישה, שהיא נראית לך אישה חכמה. לפחות היא מדברת ככה, דוקטורטים וזה. אתה ראית איך היא מדברת למלצרית פעם? אתה ראית פעם איך היא יושבת איתך? אני אומר לאנשים, לפני שאתה מתחתן, תבדוק 550 אלף פעם עם מי אתה הולך להתחתן. תעשה לה את כל המבחנים האפשריים. גם לגברים אני אומר, תעשו להם את כל המבחנים האפשריים. כל מה שצריך לעשות. אתה הולך לחיות עם הבן אדם הזה 50-60 שנה. ואם הלכת ואתה הלכת אחרי היופי, תדע לך, אתה גם תתרסק. אם ראית אישה עם אגו גבוה, אם ראית גבר שהוא עקשן, כעסן, שיש בו מידות לא טובות, וזיהית את זה פה בזמן, אל תתחתני איתו. לא, אבל הרב הוא עשיר. בסדר, עשיר, נו, ויכול להיות שהוא גם הרבה מאוד, שאני אומר, שהוא קמצן גם מאוד גדול, עם זה שהוא עשיר, ואז מה תעשי? ואז מה תעשי שהוא כזה? אני אומר למלא אנשים שמתייעצים איתי בעניין הזה, תבדוק את המידות שלה. תבדקי את המידות שלו. תראי איך היא מתנהגת. תסתכלי איך הוא מתנהג לאנשים. תראי איך הוא מתנהג עם המשפחה שלו. תראי אם היא מכבדת את אמא שלה. תראי אם היא מתביישת מההורים שלה. תראי אם היא עושה כלים אחרי זה ביום שישי. תראי אם היא מפנה מהשולחן. תראי איך הוא מכבד את אמא שלו. כלל ברזל. רוב רובם הגדול של הגברים. כמו שהוא מתנהג לאמא שלו, ככה גם הוא יתנהג אלייך. הרוב המוחץ הוא כזה. לא כולם. לא כולם כאלה. אבל תדע לך, הוא מתבייש מההורים שלו. אם הוא עושה טוב להורים שלו, זה בן אדם שיש בו הרבה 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 הכרת הטוב. והכרת הטוב, ככה כותב הביאור מתוק מדבש, יש בו הרבה הרבה ביישנות. כי מי שיש לו עזות פנים,
זה הבן אדם הכי איום ונורא בעולם. שתדעו לכם את זה. כי אומרת התורה, אז פנים לגיהנום. ואומרת התורה, והוא לא יישא פני גדול, ופני זקן לא יכון, וכל העבירות שבתורה קלות בעיניו לעבור עליהם, הכל לפי רוב העזות שבו. יש הרבה עבירות שהוא עושה, מה הוא אומר לך? מה היא אומרת לך? אני צדיקה, אני אשאל את כל החברות שלי. אני צדיקה, אני זה, לא צריך לשאול. את לא עושה את המצוות האלה בשביל אף אחד, עושה את המצוות האלה רק בשבילך, אבל בן אדם שיש לו הרבה הרבה עבירות, הרבה הרבה עבירות, תדעו לכם, תזכרו את מה שאני אומר לכם את זה טוב. תהיו אנשים שתמיד מתגברים במידת הביישנות. ככה כותב רוחות צדיקים. תעשו הכל בחיים כדי להתגבר על זה, לא להיות אס פנים, לא להיות חצוף. תמיד, תמיד לדבר מהלמטה לבן אדם, אף פעם לא מהלמעלה. כשאתה למעלה, הקדוש ברוך הוא מיד ינחית אותך. אני מכיר כמה אנשים כאלה, תאמינו לי. כמה וכמה אנשים כאלה. ואני אומר לכם את זה גם פה, לעדה שלכם הקדושה. יש לי חברים שהם עד היום, שהם היו חיילים שלי, אף פעם לא לי חיילים, תמיד היו לי חברים, אף פעם אני לא באתי לאנשים בהתנסות כזאת או אחרת, תמיד זה היה באהבה ובגובה העיניים, תמיד זה היה גם ככה. היה לי פעם איזה חייל, השם שלו זה קאסו. אבא שלו עלה במבצע משה, לפני 38 שנה, תקשיבו טוב. היינו הולכים אליהם לכל מיני ביקורי בית. אתם יודעים איך היו מתייחסים אלינו? כאילו זה כבוד של מלאכים. אתם יודעים איזה יראה, איזה בושה אתה רואה על הבן אדם, הוא מדבר איתך והוא לא מסתכל עליך על העיניים בכלל, הוא מסתכל על הרצפה. האבא ישב איתי יום אחד בסלון, התחיל לבכות, תקשיבו מה הוא אומר לי, אני לא אשכח את זה בחיים. הוא קורא לי, המפקד, כל ערב שבת אני בוכה. אני נזכר באימא שלי, שמה באתיופיה, איזה שבת הייתה לנו. לא היה הרבה על השולחן, לא היה הרבה. אבל היה אהבה, הייתה שלווה, הייתה קדושה, והכי הרבה היה כבוד. יש לי איזה חבר בחדרה, מהעדה האתיופית, הם 9 אחים, 9 אחים ואחיות. הוא כבר, הוא בן אדם שהוא מבוגר כבר, בוא נגיד שהוא לא מבוגר הרבה, אבל הוא מבוגר הרבה יותר ממני. אתם יודעים מה הוא אמר לי? הוא אומר לי, הרב, אני הילד סנדוויץ', סנדוויץ' של המשפחה. אתה יודע לדבר עם אח שלי הגדול, איזה קומבינה היה צריך? אני אפילו לא הייתי פונה לאח שלי בכלל הגדול, מהבושה, מהכבוד. אתה יודע איזה, אמרתי לו, מה אתה רציני? הוא אומר לי, כן, זה ככה הנהוג אצלנו פעם. לא לפנות לאח הגדול. למה? כותבת התורה, כבד את אביך ואת אמך. כתוב בגמרא, למה פעמיים את אביך, את אמך? אומרת הגמרא, לרבות את אחיך הגדול. שכמו שאתה מכבד את ההורים שלך, לא פחות מדי צריך לכבד את אח שלך הגדול. ככה כותבת הגמרא. תדעו לכם, הרבה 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 למדתי מהעדה הקדושה שלכם, תמיד, תמיד, באיזה עירה, באיזה כבוד, באיזה עירת שמיים אנשים עובדים, באיזה עירת שמיים אנשים מסתכלים עליך, אתם לא יודעים איזה חשוב זה רבותיי, לא יזכרו מהבן אדם שום דבר, לא כסף, לא זהב, לא כלום, יזכרו רק את המידות שלו, איזה בן אדם הוא היה, איך הוא היה מסתכל על אנשים, איך הוא היה עוזר להם, איך הוא היה תומך, איך הוא היה, את המידות של הבן אדם, זה הדבר הכי חשוב שיזכרו לבן אדם. כמה הוא היה תומך, כמה הוא היה עוזר, זהו. ואיזה מידות היה לו. בושה מגיע ביחד עם ענווה, מגיע ביחד עם שמחה, מגיע ביחד עם הרבה דברים טובים. זה מה שבסוף יזכרו מהבן אדם. וזה כבוד. אני הולך לספר לכם עכשיו משהו, עבר אולי 16 שנה, ממי ששמע את זה כבר פעם. עבר 16 שנה מאז שאני הייתי. הייתי פעם עובד באולמי יוניברסל, זה היה בראשון לציון. הייתי שם רב מלצרים, בן 18-19, היה אירועים של העדה האתיופית, כולם עומדים בשורה, סבא, סבא, אבא, אבא, דוד, לקבל את כולם, כל מי שנכנס. זה היה קבלת פנים, היום זה כבר לא קיים, כולם כבר בבופה, מסתערים,
אין קבלת פנים, יש את הטבע שם של התשלומים, נגמר. אבל פעם היה קבלת פנים, כולם היו עומדים. היה נכנס בן, היה נכנס נכד, מתכופפים על הרצפה, מנשקים לסבא ולסבא ולדוד ולאבא את הברכיים. יש דבר יותר גדול מזה? יש דבר יותר ענק מזה? זה לא קיים היום. בגלל זה אני מדבר על זה, לירון צדיק. כדי שזה יהיה קיים היום. אתה יודע מה? לא על הברכיים, בסדר? אבל מינימום כבוד להורים האלה. מינימום הכרת הטוב. מינימום של המינימום. לא להגיד לאמא שלך, לא אתה, כן? לא, לא, לא להגיד לאמא, טוב, נו, מה את רוצה? טוב, נו, מה בנו? בסדר, נו, יאללה, שתחררי כבר, שתחררי. שתחררי כבר. ככה ככה מדברים היום. בן אומר לאמא שלו, נו, אמא, נו, מה את יושבת עליי? הבנתי כבר, הבנתי. אתם יודעים מה זה? זה שאין בושה. ושאין בושה, אין כבוד. תדעו לכם, אתם לא יודעים איזה חשוב זה, רבותיי, איזה שיעור חשוב זה. מי שישמע אותו גם אחרי זה, זה שיעור מאוד חשוב. שאנשים יבינו אותו, שזה... סליחה? אני לא באתי לחנך. אני באתי לדבר דברי תורה. אוקיי, אנחנו, עוד פעם אני אגיד את זה, לא באתי לדבר איך לחנך ילדים, באתי להגיד מה צריך להיות, באתי להגיד מה צריך להיות, איפה צריך ומה לעשות. לעניות דעתי זה הדעת של התורה, אני לא מביא שום דבר מדעתי, אני מביא היום הרבה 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 דברים שאנשים לא יודעים אותם. שילד אומר לאבא שלו, אם אתה לא קונה לי אייפון, אני שובר לך את כל הבית, זה מידת העזות, אין יותר עזות ממנה. מי שמדבר ככה להורים שלו באיומים, ומי שמדבר להורים שלו בצורה כזאת, אין בן אדם יותר אפל ממנו. כי יש בו מידה של כפיות טובה, וכפיות טובה זה אכזריות, ואכזריות זה עזות פנים. תדעו לכם, זה לא סתם הדבר הזה שהדבר הזה של הבושה, שכמה שהוא נעלם מאיתנו. אם ראית בן אדם שהוא ביישן, תדע לך, והוא גם לא שומר תורה ומצוות, יכול להיות בו את כל המעלות האפשריות. כל המעלות, אבל אם ראית אדם שהוא עס פנים, שהוא כל הזמן מעיז, אם ראית אישה שהיא כל הזמן פותחת את הפה שלה, שאומרים באשת חיל, פייפתך בחוכמה. פייפתך בחוכמה. למה? אם חד ושלום לא פתחה את הפה שלה בחוכמה, היא יכולה להחריב את כל הבית. חוכמות נשים בנתה ביתה. ובאיוולת בידיה תהרסנה. תדעו לכם את זה. אתה רוצה לדעת מה זה המידה הזאת, של המידה של הבושה? מה אמרנו בהתחלה? בושה מגיעה ביחד עם שכל. חוכמה. חוכמות נשים בנתה ביתה. חוכמה זה דבר מאוד חשוב. זה מגיע ביחד עם הבושה. כי פי הפתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה. לא הרב, אני אגיד מה שאני רוצה ומה שבא לי ואני דעתנית ואני אגיד את דעתי ואף אחד לא אגיד לי מה להגיד. זה מה שזה. אנחנו לא מחפצים על כולם. סליחה? עוד פעם, אני לא מדבר על מישהו, עולם כזה או אחר, זה ממש לא. אני רק אומר לכם את מה שאני שומע היום. ואם אתם ראיתם בן אדם, חס ושלום, גבר שהוא לא נאמן, גבר שמסתכל הרבה בחוץ, אני אומר לכם את זה מפה, שתדעו לכם את זה, הוא לעולם לא יאהב את אשתו באמת. כי יש לו עזות. הוא ממעיז להסתכל על נשים אחרות, ברשתות החברתיות, כל שכן ברחוב, כל שכן ליד אשתו, תדעו לכם, זה אין יותר עזות מזה. כי חוסר נאמנות זה א' ב' של עזי פנים. הם גם לא נאמנים. כמו שהיא אמרה לנו פעם, אני בגעתי בו כי הגיע לו. הגיע לו, אה? תדעת, יגיע היום הזה, ואני לא מאחל לך את היום הזה, שהבת שלך תבוא לך ותפקה לך, שהבעל שלה בגד בה, ויש לה כבר 4 ילדים. אמא, הוא בגד בי כבר, זה כבר 10 שנים ככה, ואני לא ידעתי שהוא מנהל רומני, מישהי מעבודה.
זה בדיוק המגיע לו שאמרת, זה בדיוק חזר. אף פעם אל תגידו למישהו זה מגיע לו. לעולם לא. כי זה בדיוק יכול לחזור אליכם. אומר רבי נחמן, תדעו לכם את זה בליקוטי מוהר"ן, שבא בן אדם ושופט מישהו אחר, הוא לא יודע, הוא שופט בעצם את עצמו. לעולם אל תשפטו אנשים אחרים. אף פעם אל תשפטו אנשים. לעולם לא. כי אתה לא יודע, אומר רבי נחמן, זה דבר נעלם, ודנים את האדם מדעתו ושלא מדעתו. מה זה מי שלא מדעתו? אומר את התורה, אומר רבי נחמן, שדנים את הבן אדם שהוא לא יודע אפילו שדנים אותו. באים אליו ושואלים אותו איזה סיטואציה שעכשיו קרתה. באים אליו ושואלים אותו איזה משהו. הוא לא יודע ששואלים אותו את מי זה, על עצמו. מה הוא אומר? מגיע לו. מגיע לו, דנת את עצמך. תדעו לכם, אני יודע שאולי באיזשהו מקום השיעור הזה קצת, איך אולי קצת, אולי זה הרב, למה אתה מדבר ככה בכזאת, זה מה שזה היום. זה בדיוק מה שקורה היום, ואני מביא את זה לשיעור התורה, שאנשים ידעו טוב מאוד, טוב מאוד, איך אישה הולכת לבחור בעל, איך גבר הולך לבחור אישה, ובאיזה דרך הולכים לחנך את הילדים שלנו היום. כי אני אומר לכם את זה, אם לא מחנכים אותם היום בדרך של תורה, בדרך של יראת שמיים, בדרך של מצוות, בדרך של מלמדים אותם מה זה מידת הבושה, תדעו לכם שזה בעיה מאוד גדולה היום. כי זה מה שבסוף אתה משאיר פה את הצאצאים אחריך. אני אומר להמון אנשים, אל תבליט את עצמך. אל תחפש להיות בולט. אל תחפש שכולם יסתכלו עליך. זה אומר שזה הפך מידת הבושה. אף פעם אל תבלוט. איך הרב שלי אמר את זה יום אחד, שיש עכשיו הובלה של דירה, ויש מסעית מאוד גדולה, שמכניסים לשם את כל הדברים, את כל הציוד. יש איזה מסמר שבולט, ככה מהמסעית. הכניסו את המזרון, כל המזרון נשרט. למה? כי הוא בלט. אף פעם אל תבלוט. אתה בולט, יכול להיות מזה דבר משהו לא טוב. אל תנסה לבלוט. את בולטת, אף פעם אל תבלטי. תמיד להיות סמוי מיניים. למה באנו לעשות השיעור הזה? למה באנו לעשות השיעור הזה? רק בשביל הדבר הזה. אמרתי לכם את זה עוד ממקודם. מישהו בן אדם גדול, הוא יודע להודות בטעויות שלו, גם אם עבר 40 ו-50 שנה. שאלו את אחד המנהיגים שלנו, תקשיב לירון צדיק, שאלו את אחד המנהיגים שלנו, האם היית נולד עוד פעם? אם היית נולד עוד פעם עכשיו, האם היית משנה משהו בדרך שלך, של כל החיים? האם כל החיים היית עושה אותו דבר? מה הוא ענה? נו, מה הוא ענה? המנהיג. אתה יודע מה הזכרת לי עכשיו? באיזה הר קיבל משה רבנו את לוחות הברית? שליחה, מה הייתה השאלה? לוחות הברית. תגיד שאתה לא יודע מה השאלה אתה. המנהיג הזה ענה שהוא לא היה משנה לעולם את הדרך שלו, מההתחלה ועד הסוף. אני אגיד לכם את האמת, עם מנהיגים כאלה, לא פלא שאנחנו עכשיו נמצאים במצב הזה. כי אין בן אדם שלא טועה. המנהיג הכי גדול בעולם זה בן אדם שהוא טועה. אין כזה דבר בן אדם שלא טועה. והגדולה יותר גדולה מזאת זה גם להודות על הטעות שלך. כי בן אדם גדול יודע להודות על הטעויות שלו. הבן אדם שאומר לך, אני אף פעם לא טועה, מה פתאום? אני כל מה שאני אומר זה חלק. אני אף פעם לא טועה, אני כל הזמן... אין דבר כזה. אין איש כזה. אין דבר כזה לעולם. גדולה של בן אדם זה להגיד, אני טעיתי. מחילה, אתה צודק. המעלות הכי גדולות של הבן אדם זה ביום יום שלו. אתם יודעים, לפחות אצלנו בעולם של השידוכים וכל היוצא בזה,
אז אתה מגלה שבן אדם אין לו מידות רק שהוא מתחתן. לפני שהוא התחתן, הוא חושב שהוא בן אדם הכי מושלם, ואשתי תמיד לא בסדר, וזה לא אני, זאת אי, ותראה את זה. רק כשאתה מתחתן, אתה מבין כמה אתה בעל מידות לא טוב. שאין לך בכלל מידות. כי לפני זה לא היה מישהו שיפריע לך, אבל עכשיו שיש מישהו שיפריע לך, ויראה לך גם את המידות הלא טובות שלך. אתה רגע חושב שאתה ענוותן, ואתה צנוע, ואתה בדיוק הפוך מזה. כי עד שבן אדם לא מתחתן, לא מתגלים לו המידות הרעות. אותו דבר באישה גם. זה לא גורע זה מזה. אף פעם לא. והכי גרוע מכולם, שזה הוא כותב בשער העזות בקוביה האחרונה, הוא כותב שהדבר הכי גרוע מהכל, בכל, מכל כל, זה מי שאין לו כבוד לרבותיו. מישהו מאס פניו כנגד הרב שלו, ואומר את התורה, מי הדוגמה הכי טובה לזה? זמרי בן סלו. היה ביחד... זמרי בן סלו, מי שלא יודע את זה, זה נשיא בית אב לשבט השימוני. הוא היה הנשיא, הוא היה גדול הדור שלהם. והוא היה עם כוזבי בצור, היא הייתה גויה. ומשה רבנו אומר לו, מה אתה עושה? אתה רב גדול אתה, איך אתה עושה את זה? מי זה משה רבנו? הרב של כל ישראל. מה הוא עונה לו? תגיד לי, אתה אומר לי, מה אני הולך עם גויה? בת יתרו, ציפורה, מי יתיר לך? אתה עונה לרב שלך? אתה לא מתבייש מהרב שלך? ואומר את התורה על שמעון, שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחותיהם, בסדום, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי, כי בפעם הרגו איש וברצונם מקרושור, ארור הפעם כי אז. שמעתם? הוא אז. שמעון היה אז. שמעתם מה המגרעה שלו? שהוא היה אז. הוא עונה לך באזות. הרב שלך בא, רוצה לטובתך, אתה הולך עם גויה, אתה גדול הדור. מה אתה אומר לו? תגיד לי, ואתה עונה לו בחוצפה, אומר ארוחות צדיקים, זה הבן אדם הכי הכי אספנים. אתה יודע למה? כי הרב שלך תמיד ירצה בטובתך. הרב שלך תמיד ירצה שאתה תהיה טוב ושאתה תשתנה. הוא לא רוצה את הכיס שלך, והוא לא רוצה, הוא רוצה שתשתנה, שתהיה בן אדם. הרב שלך בא ומנסה לשנות אותך. מנסה לעזור לך בחיים שלך על מנת שיהיה לך הרבה יותר טוב. אין במידות, אין בדרך ארץ, אין בעירת שמיים. כשאתה כופר בטובתו, אומרת הגמרא, זה הדבר הכי גרוע שיש בעולם. אין יותר גרוע מעזות פנים. תקשיבו לי מה אני אומר לכם. כי רק במקום אחד כתוב את זה. מישהו עז פנים לגיהנום. ופושט פנים לגן עדן. מישהו בן אדם בישן, יש בו אופציה ויכולות להיות הבן אדם הכי טוב שיש בעולם. אבל מי שאין לו בושה, הוא יכול להיות בן אדם הכי גרוע שיש בכל העולם. בגלל זה אני אומר לכם, אף פעם אל תהיו עזי פנים. תהיו עם אנשים עם בושה. אמרו לכם איזה משהו שלא נראה לכם, אל תענו בחציפות. תענו ביראת שמיים. אתה עכשיו מנהל גדול. אל תסתכל עליהם מלמעלה. תסתכל עליהם כאילו אתה באותו גובה שלהם אפילו. ואפילו קצת מתחתיהם, כדי שאנשים יאהבו אותך. עזי פנים, אף אחד לא אוהב אותם. מישהו עז פנים, אף אחד לא אוהב אותו. אף אחד לא רוצה לשבת איתו, אף אחד לא רוצה לו בחברתו. תקשיבו לי טוב מה אני אומר לכם. מה שהקראתי לכם היום פה, הכל, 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 הכל מאורחות צדיקים. הכל. מישהו בן אדם שהוא עם מידת ביישנות, יש לו את היכולות להגיע לכל המעלות שבעולם. אבל מישהו ההפך מזה, הוא יכול להיות הבן אדם הכי גרוע שיש. לזה אני אומר לכם היום, קהל קדוש, תיקחו מהשיעור הזה, רק את הטוב שלו. איך אני מתחזק במידת הבושה? הוא אומר אורחות צדיקים, כל רגע בחיים שלך תתגבר על מידת הבושה. כי מי שאיבד את הבושה, איבד את היהדות. כי איך ניכר העם הזה? איך אתה רואה מי זה בן אדם שהוא יהודי? שהוא ביישן, שהוא ענוותן, שיש בו עירה. כי מי שאין לו בושה, אין לו כלום. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. שכל הדברי תורה שאמרנו אותם, יהיה לעילו נשמת, תז'ה, טוב, עתקה, זיכרון לברכה, רוח השם תניחן המגן עדן, אי וכל מוז ישראל השרובות עמה, אם קל לכם יצא ליחוד, וכן ירצו ונאמר אמן. מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שהמשפחה שאני מודה להם פה שהזמינו אותי לבוא ולדרוש וכמובן
עשו גם את, גם את השיעור הזה, שיהיה לזיכוי הרבים, שיראו אותו עוד אלפי אנשים בעזרת השם, בכל הארץ והעולם, ושהשם יתברך ישלח להם ברכה, הצלחה, בכל מכל כל, ושבעזרת השם הם יזמינו אותנו רק לשמחות טובות, ישועות ונחמות בעזרת השם, ושבעזר השם אני מקווה שמהשיעור הזה יצא ממנו הרבה תועלת, שנתחזק במידת הבושה הזאת, שלא נעיס פנים כנגד אף אחד, בטח ובטח לא אנשים שעשו לנו טוב, אין בה קדושה, אין בה גשמיות, אין בה רוחניות. קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שהזמינו פה המשפחה היקרה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033. שוב נגיד את הטלפון, 052-977-1033. קהל קדוש, אני מודה לכם מאוד מאוד על זה שהקשבתם לי, על המשפחה, על, אלה, על מי שהזמין אותנו לפה היום. מי זה המזמין של השיעור? המזמינים של השיעור, מי המזמינים? אני אחזור. מי המזמינים של השיעור? תודה רבה לך. איך קוראים לך צדיק? סיוון, הקדוש ברוך הוא ישלח לך ברכה והצלחה בעזרת השם. אתה נשוי? שיהיה לך בעזרת השם הצלחה ושהזיווג יעלה יפה יפה. ושיהיה לכם אהבה תורה ויראת שמיים כל החיים. ושתמיד אנחנו נזכה לבוא ולשמח אתכם בשמחות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. המספר זה 052-977-1033. קהל קדוש שוב פעם, תודה רבה לכם. מי ייתן ותמיד אנחנו ניפגש בשמחות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה בזמן קריב ונאמר, אמן. רבי חנה מלך השיעה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך, הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.